שלום לכולם. שלום. זה אלכס. הפעם כן הצגתי אותך. וזאת איוונסקו פרפינוביץ', היא עדיין רוסיה. אשתו? הנה, הנה נחשף. את רוסיה לגמרי. וואו, כל כך לא. רוצה וודקה? אני אצטרך כדי להתמודד עם זה. וזהו בסך הכל הלקט ה-39 של פניני חוכמה מפנפיקים. וכבר לא נשאר הרבה מהשפיות של אף אחד מאיתנו, ככל שהייתה. אוי, מי צריך? שפיות זה overrated. נתחיל מפנינה חוכמה בודדת, שפורסמה ב-21.1.2018. משפחה לא בוחרים. ומה פשר הצחוק האידיוטי שלך? שאל רבסטן. חשבתי לי, והתעייבת מזה נראה לי. לא, תקשיב, תראה, יש לנו... אז תקשיב ותראה... איך הרבסטן הזה, חתיכת טרול? למד ממך? נעבור ללקט המרכזי. ה-22.1.2018. ונראה שמישהו מבולבל פה, וזה לא רק אני. גם. תקציר. קוסמים ומגלגים, גריפינדור וסלידרים, אויבים וחברים, צחוק ודמעות, אהבה ושנאה, נעליים וגרביים, גלידה וגרעינים, דג וחלב. ואתם, ניסיתם פעם לשלב את הבלתי משתלב? ניסינו. אנחנו כבר ניסינו עם סוס ואחבר, וניסינו גם עם ליפה וסדיני משי, לא? אבל דג וחלב זה כבר הרדקור. אני גר בבולגריה, נו זאת שדומה למגף, צחקק ויקטור. קרום לעשות קווידיץ', קרום לא לעשות גיאוגרפיה. אוקיי, דיאלוג מבריק ממש של הארי ורון. אני חושב שעדיף שנציג את זה. אוקיי. הארי, מה זה? רון, לא יודע. אוי יו. כן. אז מה זה? אני לא יודע. רון, אז אתה לא יודע מה זה? נופ. חרה. איפה? מי? אנחנו? כן. דיאלוג איכותי? אוקיי, אני חושב שזה תורך. אם תצליחי. אוי ויי. כן. אוי ויי, באמת. אוקיי, את כמויות הפסיקים שיש פה אני ממש לא אוכל לקרוא, אבל את השאר אני אשתדל. תנסי. הנמיונה לא רצתה. היא צריכה הייתה לחסדות את זה, או שכחי הכי נוחרה. סב נורא ונסהוך שלה. יצנהב בחלרת. בזה נוערה בשבילה. מישהו מבין משהו? אני בטוח לא. אבל זה נוחרה. אני חושבת שנגרם לי נזק נוחרה. לטווח ארוך במתרי הכל. זה באשמתך. החתול. החתול הסתכל עליו במבט מוזר שכזה, ונדמה היה לרון שהוא גם צוחק בקצב המוזיקה. המוזיקה מן הסתם הייתה ווייט רביט של ג'פרסון איירפליין. אפילו זה שהרמיוני התחילה להבין יותר טוב בפטריות לא הצליח למלא את בדידותם. הארי, באיזה... הארי, באיזה פטריות נצפה הערב? את לא טועה? כי הרי אם אני היורש של האראגון הזה, אז אני גם היורש של הילד שלו. מדגיש את המילים הזה, ניסח הארי מחשבה ברורה. אם לא הבנתם, אחת זה מילולית, שתיים במחשבה, הערת המחבר. מה? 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 אחד זה מילולית, שתיים במחשבה. מה את לא מבינה בזה? מה? מה? מהר מאוד, רון מצא את הארי פוטר. מהשלג בלטו 5,000 סעירות. כמה שקסם משנה אנשים. זה לא הקסם, זה גיל ההתבגרות.
הגבה של סנייפ התרוממה, הלכה קצת הצידה, אחרי זה חזרה קצת למטה וימינה, התעקמה ולבסוף ירדה למקומה. מה רפבו נפלאותיך, פרופסור? היפוגריפים התעופפו מעל היער בלהקות וחרבנו על הצמרות. אוקיי, למה הייתי צריך לדעת את זה? על הקרקעית, על הקרקעית, על הצמרת זה לא מדשן שום דבר, חוץ מאולי את קיני ההיפוגריפים. זה מה שהם עושים. הם מקננים ככה על העצים. חשבתי שאחרי יותר מחצי שנה של איסוף פנינים, כבר אי אפשר להפתיע אותי. אז חשבתי. מסתבר שבקרב קהילת מעריצים, מאוד מצומצמת, אני מקווה שמאוד מצומצמת, קיים פטיש מוזר. היא הייתה חתיכה, הגריינג'ר הזאת, והשיער ההרמוני המדהים על החזה שלה... הרמיוני הייתה פמיניסטית, היא האמינה שאף אישה לא חייבת לגלח את החזה. השדיים של הרמיוני היו דומים לאפרסקים, שעירים כאלה. היו לנו גם אפרסקים עם עיניים, את יודעת, באחד הלקטים הקודמים. אני לא רוצה לחשוב על זה. כן, טלטלים! צחקו התאומים והסתכלו לי במחשוף. וואט? בזמן כשמינה עברה ליד הספה, הביטו בה שתי עיניים בצבע פלדה, ולא סתם הביטו, אלא ממש הפשיטו. לגמרי לא היה אכפת לה להסתכל עליה, איך מסתכל עליה, העיקר שזה היה מי זה היה אותו אדם שנשק אותה. אלוהים, זה כל כך טיפשי, מטומטמת שכמוני. איך יכולתי לענות לנשיקה של אדם שאני לא מכירה? מטומטמת, מטומטמת! המתרגם זקוק למתרגם. מה? מטומטמת. ג'ינברה מולי, ג'מייקה, ימקשי, יקוזה, ויזלי. מיד תתנצלי בפני אחיך. טוב, אמא, תסלח לי, רונלד ביליוס, פרוקופיוס, תיאופנס, אגפונס, ויזלי. אני אישית חושבת שאם היא נתנה לה שמות שכללו את יקוזה, אני לא הייתי דורשת ממנה התנצלויות בכלל. תודה. נכון. והאמת היא שגם לא, כי מהיכרותי עם ג'יני... לא יעזור. הרי פתח את הארנק ובראשו עבר מגוסטו. שימו צ'אצ'וס מגוסטו, היי קרמבה. דוברת הספרדית מרגישה צורך לציין שמגוסטו פירושו אני מוצא או מוצאת חן בעיניי. נכון, הארי מאוד אוהב את עצמו, במיוחד כשיש לו ארנק. אני לא יודע, הארי מסתכל על הארנק, רואה כמה כסף יש בו, וואלה אני גבר גבר. הארי התרגל כבר לבוא 3 פעמים בשבוע לחדר של סלידרין. ולעשות שם לבד עם סנייפ קסמים אפלים. רק בגיל 15 הארי הבין מה באמת עושה איתו סנייפ. עיניים יפות, חכמות, מהורהרות, אחת חסרה. זה לקוח מדוח משטרה אמיתי, זאת לא פנינה, אבל כמה שזה מתאים למודי. מקנר הוריד את הקילט מראשו. ואת המגבעת מרגליו. ונחתום במה שקורה כשסטיבן קינג כותב פנפיקים. אוכלי המוות עמדו בדלת המחילה, ובדלת המטבח עמדה מולי עם סכין מטבח. מהמטבח נדף ריח של בשר צלוי. אוכלי המוות החליפו מבטים, לוציוס היה חסר. טוב, בשר הוא יקר בימינו, תשאלו את בלטריקס. תלכו לאכול משהו אולי. בתיאבון. עד הלקט הבא.